הציור שלך מחמם קוגן, אולי נצא החוצה? רואי, בחוץ חורף וצריך להתלבש חם ובהתאם כדי לחמם את הגוף. הנה, אני לובש מיל אוברול כחול, שאפילו מגן על האוזניים הקופצניות שלי. רוני, בואי נסיר את נעלי הבית ונלבש מיל צהוב כתום עם לב צהוב כיכולך לב ומגפיים מתאימים וחמודים. ולי, מעיל ורוד עם קישוט של פרצוף של חתול על הכובע של המיל. תראו, אפילו הכלב לובש סוודר טבעוני, הוא כל כך חמוד. קדימה, בואו נצא החוצה, עכשיו כבר לא יהיה לנו כל כך קר. וואי, סתיו, כל כך יפה בחוץ, האוויר הענן והכל שטוף מהגשם. כל הצמחים וכל העצים עשו מקלחת עגונה, והגשם השאיר לנו מתנה נפלאה, שלוליות שאפשר לקפוץ ולהשפריץ קצת מים מהן. וואו, הגעתי ישר לחורף, איזה כיף לקפוץ בגשם. כמה טוב, ארבעה לקפוץ ביחד. מקווה שנהנתם, ביי ביי.